חמש דקות, שלוש דקות, אותך על ראש הישיבה, רב מידע, לי שהוא בסופו של איתמר שלמדנו חברות ואני הגעתי מהישיבה הזאת, אמרנו, מראה של תוספי, והראש הוא הרב לי, הרב שמאל, שהוא חפש חברות לנגוד הערכה, וכל יום דורים שחרית, שחרית נפילה בשש וחצי ‫דורמים בשער וחצי, ‫בשער וחצי, שמונה ורבע, תראו את ההלכה, ‫אחפש חברו עבורך. ‫אמרתי, בסדר, הלכה. ‫נו, מה נגיד בה יש לי רואה ואת ערמה שלי. ‫בסדר, נוגעים ללכות ברכות. מה נגיד אותו ברכות? ככה, ‫בדברה, פרק, פרק שלישי מסכת ברכות, ‫בוש, רבי טור ‫טור מתוסף. ‫הפוך, מגן המעמדה, ‫זה מגן המעמדה, ‫זה נקרא לומדים הלכה. ‫בסדר. ‫אני לא מעניין את זה, ‫אחרי זה גורמים, מסכמים. ‫גם מסכמים, נבחרנו. ‫אחרי זה יש עוד שאלות. ‫אנחנו... היו שומעים, היו שומעים, ‫היו סימבטרונים, ‫אחרי זה שלא הייתה שומעת. ‫אנחנו מארגנים שמירה ביחד. ‫אז יש שמירה, חוזרים על מה שאומרים, חוזרים על מה על מה ‫שנינו ביחד עכשיו ‫כלומר, שנה א', ‫וחוזרים על משמירות, כן, ‫בדי ארוחת צהריים, גם כן, חוזרים ביחד. ‫בין הזמן, אני לא שם, ‫לא פה, גם במדעת, ‫בין הזמנים אנחנו גם חברו נשק. בקיצור זה נמצא ללמוד הלכה, ככה נכנס, ככה נכנס ככה לתוך עולם תורה, עם ההבדל שלו, עם הרצון שלו, עם המדע שלו, עם השקרים שלו, אז באמת הלכיתי... בסדר, אז זה... הלימוד שלנו ברוך השם אנחנו עוסקים במצוות כתיבת ספר תורה שירת האזינו, שאר השירות בתנ״ך הגמרא מקור הפסוקים בתורה סוף פרשת וילך מקור ראשון ויאמר אדוני אל משה הנך שוכב עם אבותיך וכמה עם הזה וזנח אלוהי אחר הארץ וכולי ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל כי אביהנו וכל וכולי וכולי <קוק> <קוק> זה פרשת וילך לפני פרשת האזינו הפסוקים האחרונים ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ראו וילמדה את בני ישראל ופשטות דובר על שירת האזינו ויצב את יהושע מנון <קוק> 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 <סליח> סליחה ויאמר חזק ואמץ כי אתה תביא את דני ישראל וכולי. ויהי ככלות משה לכתוב את דברי התורה הזאת על ספר עד תומם. דברי התורה. ויצא משה תלווים נושאי ארון ברית אדוני לאמור לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית אדוני אלוהיכם היה שם בכלל לעת זה התורה. אז יש כאן שירה <coughs> יש כאן תורה. במקור השני הגמרא אומרת אמר רבא אמר רבא יודעים שכל השס מלא מחילופים מרבא לרבא אף על פי שהניחו לו אבותיו לאדם ספר תורה מצווה לכתוב משלו שנאמר ועתה כתבו לכם את השירה זה מה שכתוב בגמרא עד כאן זה כתוב לא כתוב יותר אחרי זה יש אי תיבי אבאי זה מה שהגמרא אומרת מכת... מצווה לכתוב משלו שנאמר ועתה כתבו לכם את השירה אז יש מצוות כתיבת ספר תורה שנלמדת מהפסוק ועתה כתבו לכם את השירה. השירה, מדובר על שירת האזינו או מדובר על התורה? לפי פשט הפסוקים כאן, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, מדובר על שירת האזינו. כאן הגמרא לומדת, כתבו לכם את השירה, מצווה לכתוב ספר תורה. מצווה בתרי"ג מצוות. מצווה ותרי"ג מצוות, אולי זו המצווה האחרונה, אני חושב שזאת המצווה האחרונה, תרי"ג, אני חושב שהתר"ש י"ב זה מצוות הקהל, זאת המצווה האחרונה, מצווה לכתוב ספר תורה, וזה נלמד מכאן, איך לומדים מצווה לכתוב ספר תורה, מ... או, תודה, מוות אלי. ארוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תודה. אז איך לומדים את זה מהפסוק הזה אומר הרמב״ם מקור שלוש מצוות עשה על כל איש ואיש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו שנאמר ועתה כתבו לכם את השירה כלומר כתבו לכם תורה שיש בה שירה זו לפי שהן כותבים את התורה פרשיות פרשיות עד כאן <coughs> אז איך הרמב״ם מבין מה זה המילה שירה זה, זה, שירה זה תורה או שירה זה פרשת האזינו? כמובן, הרמב״ם מבין שזה שירה, שזה פרשת האזינו. כתבו לכם תורה שיש בה שירה זו, הוא לא אומר כתבו לכם את התורה שנקראת שירה. הוא אומר כתבו לכם תורה שיש בה שירה זו, לפי שהם כותבים את התורה פרשיות פרשיות. כלומר, אז איך, איך זה נכנס בפסוק? בפסוק כתוב כי אתם את השירה, הרמב״ם מסביר ששירה זה האזינו אז צריכים לכתוב את שירת האזינו מנין שצריכים לכתוב גם את פרשת בראשית וגם את פרשת נוח, ואת כל התורה כל מלבד שירת תאזינו אז הרמב״ם אומר, הוא מנמק <coughs> לפי שהם כותבים את התורה פרשיות פרשיות כלומר מצווה לכתוב את שירת האזינו אבל אי אפשר לכתוב פרשה אחת אז צריכים לכתוב את כל התורה ככה רמב״ם אומר אני חוזר אי אפשר ללמוד <coughs> אסור לכתוב פרשה אחת כי אין כותבים את התורה פרשיות פרשיות אסור לכתוב את התורה פרשיות ממילא <coughs> אני צריך לכתוב את כל התורה כי אם אני אכתוב פרשה אחת אסור לי אני צריך להשלים את כל התורה כולה זאת שיטת הרמב״ם עכשיו על שיטת הרמב״ם עשרות אחרונים דנים ב, בלימוד הזה הלימוד הזה הוא מעורר קושיות מעורר תמיהות והמון המון שאלות שאני לא הולך לענות עליהן עכשיו רק לשאול אותן להעלות את השאלות שמתבקשות מדברי הרמב״ם הללו. נתחיל. הרמב״ם בעצמו, זה שאלה של השגת אריה, שנשאר בצר חיון. הרמב״ם בעצמו מתיר לכתוב ספר אחד. חומש אחד הרמב״ם מתיר לכתוב, בהלכה י"ד. פרק ז', הלכה י"ד, הרמב״ם מתיר לכתוב ספר אחד. אז למה שלא לכתוב את ספר דברים? נסתפק <coughs> כתבו לכם את השירה הזאת זה פרשת האזינו אי אפשר לכתוב את פרשת האזינו כי אסור לכתוב פרשות אבל ספר אחד כן מותר נשאר שגת הרי וצריך עיון <coughs> אחרים <coughs> יתרצים אותו אחרים יתרצים בסדר אבל אני רוצה ש... שנבין את ה... שיתייחס למיוחדות של השיטה של הרמב״ם שהיא מפרשת האזינו מקפיצה לכל התורה כולה. אז זאת שאלה אחת ששואלים. שאלה שנייה ששואלים, מאוד מעניינת, אסור לכתוב את התורה פרשיות פרשיות. אם כתב אדם את החמישה חובשי תורה, כמו שהרמב״ם אמר, כמו שפסקו, לכתוב ספר תורה, ונמחק לו. חצי מהספר תורה נמחק לו. פרשת האזינו נשארה. אם הוא יצא ידי חובה. הוא, לא כתב, הוא כתב בסדר, הכל היה בסדר. כתב מבראשית לאט לעיני כל ישראל. אבל נמחק אחר כך, אסור לכתוב, בסדר, הוא כתב הכל בסדר. הספר דבר זה ספר פסול, פסול למהדרין. אבל הוא כתב, יש לו פרשת האזינו. אמרו לו, לכתוב פרשת האזינו, לא ועם פרשיות אחרות, הוא עשה הכל בסדר, נמחק לו עכשיו. <coughs> לכאורה <coughs> לפי הרמב״ם צריך להיות שהוא יוצא ידי חובה. כל הבעיה הייתה במעשה הכתיבה. בזמן הכתיבה הייתה בעיה, הוא אסור לו לכתוב פרשיות פרשיות, הוא לא קרא, הוא עשה בסדר. אם הוא עבר, בנגמר, עבר נגיד שהוא עבר במזיד, אז נגיד שלא נתנו לו, נגיד שזה מצווה באה ורע, אולי, שוגג הוא עבר. טעות, הוא לא ידע שאסור לכתוב פרשיות פרשיות, כתב רק את פרשת האזינו, טעות, לא ידע, לא למד את הגמרא בגיטין שאומרת שאסור לי לכתוב פרשיות פרשיות, שלא הבאתי אותה עכשיו, הגמרא שואלת אם מותר, הגמרא בדף ס' שואלת אם מותר לכתוב פרשה לתינוק להתלמד ואותו אומרת שאסור. כמו אומרת שאסור. אז הוא לא למד את הגמרא בגיטין דף סמך, הוא לא ידע את זה. בשוגג הוא כתב. יכול להיות שצריך לצאת ידי חובה. מתרצים את זה, עוד פעם, מתרצים. אבל עוד שאלה ששואלים. <coughs> יש כמה וכמה מקומות שמותר לכתוב פרשיות. תפילין אנחנו כותבים ארבע פרשיות, <coughs> מזוזה אנחנו כותבים שתי פרשיות, <coughs> פרשת סוטה כותבים, יש שם מקומות שבהם כותבים פרשיות, יש מצווה לכתוב פרשיות, למה שכאן לא תהיה מצווה לכתוב את פרשת, פרשת, פרשת האזינו ויצאו ידי חובה, אם אתה מבין שהשירה הזאת זה פרשת האזינו, יצאו ידי חובה, עוד שאלה שואלים על הרמב״ם לא פחות קשה, לא ראיתי ששואלים את זה במפורש, אבל לא פחות קשה ותמוה, זה שבעצם לפי הרמב״ם יוצא, שזה לאו דווקא פרשת האזינו. אם יש מצווה לכתוב ספר תורה, ולמה אתה אומר? יש מצווה לכתוב פרשת האזינו, ואם אי אפשר לכתוב פרשת האזינו, <coughs> אז כותבים את כל התורה כולה. אז אתה יכול גם לכתוב את עשרת הדיברות בעיקרון. שירת הים אתה יכול לכתוב. אתה יכול לכתוב ותמנע את הפילגש. שתהיה מצווה לכתוב את תחילת פרשת תולדות, שלושים פסוקים של תחילת פרשת תולדות, ואז אין כותבים פרשיות פרשיות, ממילא כותבים את כל התורה כולה, הרי זה לאו דווקא בגלל שזה האזינו. האזינו <coughs> זה איך היא תמצא, איך, האזינו זה איך היא תמצא, איך להגיע לכתוב את כל התורה כולה, זה דרך, אמצעי. אז זה לאו דווקא בפרשה תאזינו, כל פרשה הייתה יכולה למלא את אותו תפקיד. ותמיהה לא פחות היא להבין את צורת הציווי. בואו נביא דוגמה. למדנו עד לאחרונה כל אחד בשלביו, כן? למדנו בישיבה התיכונית, כל אחד איפה שלמד. תראו לכם שהיה בא מורה בכיתה, והיה אומר ככה, למדנו למדנו עכשיו את פרשת תולדות ואתם בשבוע הבא ביום שלישי נבחנים על פרשת תולדות דרך אגב אתם תיבחנו גם על כל התורה כולה. אני לא יודע אם התלמידים או מההורים שלהם או מההנהלה או הפיקוח או משרד החינוך או בעיתונות איפה היה מגיע, עד, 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 עד איפה היה מגיע הפיצוץ, כן? איזה חוסר התחשבות, איזה חוסר הבנה, למדנו פרשת תולדות, צריכים בכם את כל התורה כולה? מה אומרים לנו בעצם כאן? תכתבו את פרשת, רוצים להגיד, תכתוב את ספר תורה, מה אומרים לך? תכתוב פרשת האזינו, ודרך אגב גם תכתוב את כל התורה כולה. הצורה, צורת ההגשה הזאת היא, היא באמת תמוהה ויש תשובות, אפשר לענות על זה, יש תשובות, אני רק אומר, יש תשובות על הכל. ואני רק אומר, מה... רציתי לחדד את השיטה הזאת של הרמב״ם, את מה שנובע ממנה, את השאלות שנשאלו בעקבותיה, שהן שאלות טובות. תשובות יש, תשובות יש, אבל רציתי שנשים לב לשיטה של הרמב״ם. בא לאשכול, מקור ארבע, אמר רבה, הוא גורס רבה, אתם רואים באלף, אף על פי שהניחו לו אבותיו ספר תורה, מצווה לכתוב משלו, שנאמר ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, לא מר, ממשיך האשכול, הוא הולך כיוון אחר מהרמב״ם, כיוון שמסיים ולמדה את בני ישראל, שימא בפיהם, למען תהיה השירה הזאת לעת בבני ישראל, וכיוון שצריך לכתוב העדות מכל, שצריך, מכל שכן שצריך לכתוב על מה באה העדות דהיינו כל התורה כולה. השירה היא עד. טוב, מגיע עד לבית הדין שואלים אותו על מה אתה רוצה, כן? למה באת? הוא שותק אדוני אתה הגעת לבית דין בשביל מה? שלמה הגעת? שיסתכל על הכורסאות של הדיינים? מה הגעת? הגעת בשביל להעיד. יפה. אז השירה היא עד. התוכן של, השיר, התוכן של העדות היא כל התורה כולה. כלומר, האשכול הולך בכיוון אחר. האשכול אומר, שירה יש לה משמעות. יש לה תפקיד. תפקיד שלה זה עדות. העדות שלה היא עדות על כל התורה כולה. ברגע שזאת עדות על כל התורה כולה, אז צריך לכתוב את כל התורה כולה. אם צריך לכתוב את עצם העדות, את מעשה העדות, את העובדה שהעד הגיע לבית הדין, אז ודאי שצריכים לכתוב גם את העדות עצמה. כך אומר האשכול, זאת שיטתו. אפשר היה לומר, אפשר עדיין לומר <coughs> שהעדות ש, שהדרשה זו דרשה מקובלת היא ידוע לחז"ל שזאת הכוונה של הפסוק אנחנו יודעים שהרמב״ם בהקדמה לפירוש המשניות מונה כמה וכמה סוגי תורה שבעל פה הלכה משה מסיני דברים שנלמדים מי"ג מידות, מדיוקים בפסוקים ואחת מהקבוצות של תורה שבעל פה זה דרשות מקובלות כמו פרי עץ הדר שאנחנו יודעים שזה אתרוג וכן הלאה. אז הדרשה היה אפשר להגיד שזו דרשה מקובלת שככה קיבלו מסיני שנכון שאפשר להסביר את השירה הזאת בתור שירת האזינו אבל קיבלו שמצוות כתיבת ספר תורה נלמדת מזה כמו שפרי עץ אדר זה לא תפוז ולא לימון אלא זה אתרוג זאת אפשרות שקיימת אבל ברמב״ם היא לא קיימת כי הרמב״ם כל פעם שיש לו דרשה מקובלת הוא אומר מפי השמועה אם זו דרשה שמבוססת על תורה שבעל פה הוא יגיד מפי השמועה את הנושא של דרשות מקובלות אנחנו לא נאריך על זה את הדיבור עכשיו זה נושא מאוד מעניין להוציא בש"ס להוציא מהש"ס את הדרשות המקובלות יש מקומות שזה ברור כמו פרי עץ אדר אבל יש הרבה מקומות שזה לא ברור ויש דרך איך לעשות את זה איך לזהות דרשה שהיא דרשה מקובלת או דרשה שנלמדת מהבנת הפסוקים מהבנת הפסוקים יש דרך איך לעשות את זה לא, יש לי עשרות מקומות כאלה שאספתי, לא עכשיו הזמן לדון בזה ולפרט אותם, אבל יש דרך, כמה דרכים איך לזהות, מקומות שאתה רואה שהדרשה, שאפשר להסביר בצורות אחרות גם כן את הדרשה, וזו דרשה מקובלת, אין רשימה כזאת, שלא לא נעשתה עד עכשיו רשימה כזאת, ומציע את זה. אז זאת אפשרות נוספת. ערוך השולחן במקור שבע, ערוך השולחן במקור שבע, אומר שיש מקומות שהתורה נקראה שירה. זו דעתו. ממילא כתבו לכם את השירה הזאת, זאת התורה. התורה היא שירה. אז זה לא כמו הרמב״ם, זה לא כמו האשכול. הוא מבין שהשירה זה התורה, <coughs> הוא מבין שהשירה היא התורה, ו... וזהו, אז כתבו לכם את השירה הזאת, זאת התורה. התורה, נקראת שירה, התורה נקראת הרבה דברים, גם שירה היא נקראת. אז זאת שיטת ערוך השולחן. אני רוצה עכשיו להציע הצעה נוספת, לדרשה הזאת של חז"ל, לצורך ההבנה, נעבור למקור מספר שמונה שזאת המחילתא על פרשת השבוע <coughs> בוא נקרא ביחד את, ה... את המחילתא <coughs> אז השיר משה ונאסר את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור אשיר לאדוני כי גאוגה, גאה סוס ורחובו רמה בים קראנו הבוקר את השירה הזאת את המחילתא וכי שירה אחת היא והלא עשר שירות הן יש עשר שירות בת, בתנך, בתנ״ך יש עשר שירות. הראשונה שנאמרה במצרים, שנאמר השיר יהיה לכם כליל להתקדש חג. מישהו זוכר איזה שירה הייתה במצרים? מביאים פסוק מישעיהו פרק ל', השיר יהיה לכם כליל להתקדש חג. בפרשת קראנו דווקא דווקא היינו שבת שעברה בבית הכנסת שמענו את פרשת בו ולא זכור לי שהייתה שם שירה. פרשת בו, לא זכור שהייתה שירה בפרשת בו ביציאת מצרים, בליל הסדר. לא כתוב. השנייה שנאמרה על הים, שנאמר אז ישיר משה. מצוין, קראנו היום, אין ויכוח, זו שירה. כתוב כשירה, נקרא שירה, כתוב, אז ישיר, מצוין. השלישית, שנאמרה על הבאר שנאמר אז זה שיר ישראל. טוב בוא נפתח בבקשה אז זה שיר ישראל פרשת חוקת מה כתוב בוא נראה את השירה פרק אף א קראו הנדיבי העם, במחוקק משענותם, ומדבר מתנה, וממתנה נחלי אל, ומנחליאל במות, זה, זה עדיין השירה? איפה השירה מתחילה, איפה היא מתחילה, אני יודע, איפה היא נגמרת, אני לא בטוח. בערך אף ארו אסירים, קראו הנדיבי העם, וממחוקק משענותם. עד כאן זה ברור שזה שירה. ומדבר מתנה, זה כבר מסעות נראה לי. וממתנה נחלי אל, ומנחליאל במות, וממות הגאה אשר בשדה מואב ראש הפסגה נשקף על פני הישימון. טוב, שירה, בוא נגיד, לא פשוטה. שירה לא פשוטה. זה, זה נשמע ישיר, כן, שרו, כתוב ששרו. אבל יש כאן, נגיד, פסוק, הפסוק הראשון. פסוק השני, נגיד, שחצי ממנו בטוח שירה, ולגבי השאר, ספק אם זה, אם זה השירה, ואם זה שירה, זה גם כן... <coughs> נשמע משהו קצת, זה נשמע, זה נשמע מסעות, לא, לא נשמע שירה כל כך, אבל בסדר, זאת השירה השלישית. בוא נגיד, לא פשוט, הרביעית, שאמר משה, שנאמר, והיא כחלות משה לכתוב דברי השירה הזאת, פרשת לא האזינו, מוסכם, זה שירה, כתוב בתורה, ישירה, אין ויכוח. החמישית שאמר יהושע, שנאמר אז ידבר יהושע לשם ביום ט' השם וגומר יהושע פרק י' פסוק י"ב. בבקשה בוא נפתח. יהושע <coughs> <coughs> פרק י' פסוק י"ב. יהושע מעמיד את השמש, מדובר במלחמה נגד האמורי. <coughs> חמישה מלכי מורי באים אחרי שהגבעונים השלימו עם ישראל הם עולים מלך ירושלים מלך חברון מלך לכיש מלך עגלון ירמות חונים על גבעון ואז יהושע עולה מן הגלגל למלחמה ואז השם מוריד עליהם אבנים ויהושע באמצע המלחמה באמצע הקרב פסוק י"ב אז ידבר יהושע לאדוני ביום ט אדוני את האמורי לפני בני ישראל ויאמר לעיני ישראל שמש בגבעון דום וירח בעמק אילון וידום השמש ואני מנסה לקרוא את זה בתור שירה כדי שבכל זאת יהיה איזה משהו כאן וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו הלוא היא כתובה על ספר הישר ויעמוד השמש בחצי השמיים ולואץ לבוא כיום תמים כתוב אז ידבר יהושע, לא כתוב אז שר יהושע, כתוב ידבר. חז"ל אומרים שזאת השירה החמישית. איפה בדיוק השירה כאן? יש כאן איזשהו, איזשהו משקל, שמש גבעון דום וירח בעמק הילון. וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו. הלא יכתובה על ספר האישה. ויעמוד השמש חצי הלילה השמיים זה כבר, המציא, זה כבר המציאות אז נגיד שגם וידום השם שירחמת אז נגיד שיש לנו חצי פסוק י"ב וחצי פסוק י"ג לפי חז"ל <coughs> חז זאת השירה זאת השירה החמישית תמוה, תמוה שזאת שירה השישית שאמרה דבורה וברק שמה ותשר דבורה וברק בן אבינועם אין ויכוח שירה דבורה קראנו אותה היום, שירה ארוכה, כתובה כשירה בתנ״ך, אין ויכוח, אין ויכוח. השביעית שאמר דוד, שנאמר וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת, ביום הציל אותו מכף קול רב ומכף שאול, השירה נמצאת בספר שמואל ב', מופיעה גם בתהילים. שירה, ברור שזה שירה, אין ויכוח. כתוב שירה, זה כתוב כשירה, יש איזה אה, תקבולות, אה, אה, משקל, הכל, ברור שזה שירה, אין ויכוח. השמינית, שאמר שלמה, שנאמר מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, וכי דוד בנאו, ולא שלמה בנאו, שנאמר ויבן שלמה את הבית, ומתמונן במזמור שיר חנקת בית דוד, לפי שנתן דוד נפשו עליו לבנותו, נקרא על שמו. אז קודם כל, אני לא נכנס עכשיו לשאלה מי כתב את ספר תהילים ואיך הוא נכתב, מקובל שדוד כתב את ספר תהילים. כאן כתוב ששלמה אמר את המזמור הזה. את זה נשאיר, זה, לא, זה לא לעכשיו. אבל מה כן כתוב כאן? שמזמור השיר חנוכת הבית ל"ד, פרק ל', זה השירה השמינית. סליחה? חשבתי שבספר תהילים יש 150 פרקי שירה. אז היו לוקחים כאן את פרק ל', אם הייתי עושה כאן עכשיו בלי שמכירים את המכילתא כאן. הייתי מבקש כאן אה, לעשות הצבעה, איזה פרק הכי שירי, הכי שירה, איזה... ממליצים בספר תהילים, אף אחד לא היה באחריות, אף אחד לא היה מצביע על פרק ל' דווקא. פרק ל', יש הרבה פרקים כאלה. היו בוחרים את שירי המעלות, היו בוחרים את, את פסוקי דה זמרה, היו בוחרים את הודו להשם כי טוב עם חסדו, אני הייתי בוחר את ברכי נפשי. את פרק ל' לא היו בוחרים. אז כאן השאלה היא כבר כפולה. השאלה היא למה בחרו את פרק ל'? והשאלה למה לא בחרו למה חז"ל אומרים שיש עשר שירות בתנ״ך כאשר יש אם נגיד שכל השירות הן שירות ונקבל את ההנחה הזאת שחז"ל אומרים ואנחנו כמובן מקבלים את ההנחה שחז"ל אומרים ויש לנו כבר 159 שירות לא עשר שירות תמיהה התשיעית שאמר יהושפט עכשיו כאן דובר על דברי הימים ב' פרק כ, מלחמה שהיא לא מופיעה ב... בספר מלכים, מופיעה בדברי הימים ב' פרק כ', בואו נראה אותה, לא את כל הפרק נראה. ויהי אחרי כן, תחילת הפרק, באו בני מואב ובני עמון ועמם מהמונים על יהושפט למלחמה. אז בני המואב והמון, בני המון מגיעים להילחם בעם ישראל, במלכות יהודה. ויבואו ויגידו להושפט לאמור, לך המון רב מעבר לים, מארם, והנה בחצון תמר, היא אין גדי. ואז, ואז, מתקבצים בית המקדש, מתפללים, ואז יוצא הנביא ואומר להם, הייתה לו עברך השם, פסוק י"ד, והם הקשיבו כל יהודה ויושבי ירושלים והמלך יהושפט. כה אמר ה' לכם, אתם אל תראו ואל תחתו מפני המון הרב הזה, כי לא לכם המלחמה כי לאלוהים. התייצבו, עמדו, ראו את ישועת השם עמכם. ואז, ויבעץ פסוק כ"א אל העם ויעמד משורים לאדוני ומהללים להדרת קודש בצאת לפני חלוץ אומרים ואומרו אם, הודו לאדוני כי לעולם חסדו הודו לשם כי לעולם חסדו חמש מילים ובעת החלו ברינה ותהילה נתן השם מערבים על בני עמון מואב והרסעיר הבאים ליהודה וינגפו התשיעית אני חוזר לחז"ל עכשיו התשיעית שאמר יהושפט שנאמר ויבאץ יושבת עמנו שורים לה' מעלים ועדרת קודש בצאת לפני חלוץ אומרים הודו לה' כי לעולם חסדו ואז אין לו שמחה לא נאמר כי טוב כי אובדן של רשעים לא מבין בספר תהילים כתוב הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו אם אתה מחפש כבר שירה תיקח את הפרק בתהילים, פרק בהלל, פרקים של הלל, הרבה יותר... אם כבר במקום לקחת הודו להשם כאילו עולם חסדו, תיקח כבר הודו להשם כי טוב כאילו עולם חסדו. מופיע שם הרבה פעמים. לקחת דווקא את הפסוק המקוצר מדברי הימים, להעמיד אותו, להעמיד אותו בשורה אחת עם שירת הים, עם שירת דבורה, שירת האזינו, פסוק מקוצר, הודו לה' כי כאילו לעולם חסדו, וזה השירה התשיעית לפי חז"ל. העשירית, לעתיד לבוא שנאמר שירו לאדוני שיר חדש תהייתו מקצה הארץ, ואומר שירו לאדוני שיר חדש תהייתו בקהל חסידים. כל השירות שעברו קרואות מלשון נקבה, כשם שהנקבה יולדת כך התשעות שעברו היה אחריהם שיעבוד והתשועה עתידה להיות אין אחריה שיעבוד לכך קרואה בלשון זכר שנאמר שאלו נא ראו אם יוולד זכר מודור איתי כל גבר ידיו על חלציו שכשם שהזכר אינו יולד כך התשועה עתידה לבוא לא יהיה אחריה שיעבוד שנאמר ישראל נושב אדוני את תשועת עולמים וכולי אז השיר לעתיד לבוא הוא לא כתוב, הוא לא כתוב, זה שיר, ש... זה שיר שיהיה, הוא נקרא שיר זכר כי הוא יהיה עם כל העוצמות, שיר של הגאולה עתידה, <coughs> השיר הזה לא, לא כתוב השיר הזה לא כתוב כאן, אבל זה השיר העשירי. אני מסכם, השירה הראשונה לא כתובה במפורש, בוא נראה עכשיו את השירה הראשונה. השירה הראשונה נאמרה במצרים שמה השיר לכם כדי להתקדש חג. אז נפתח את הפסוק בישעיהו פרק ל' פסוק כט פסוק בישעיהו מדבר על ממלכת אשור שתיפול. ממלכת אשור סנחריב והמחנה שלו צר מסביבות ירושלים ו... הם נפלו בשערי ירושלים, מסביבות ירושלים, הלך השם יצא והרג אותם. זה קרה לפי חז"ל בליל הסדר. רש"י מביא את זה, חז"ל מביאים את זה על המקום, זה קרה בליל הסדר. אז כתוב, השיר שתשירו כשמחנה אשור ייפול בליל הסדר, הוא יהיה כשיר כליל יתקדש חג. כמו שבליל הסדר במצרים שרתם, כך גם אתם תשירו בליל הסדר ההוא. בליל הסדר כשמחנה אשור ייפול סביבות ירושלים. אומר רש"י, אני קורא לכם את הלשון שלו בישעיהו. <אז> כליל יקדשך, כמו שאמרתם שיר של פסחים במצרים, ונראה מקרא זה כאילו הוא בא ללמד על סנחריב, ולימד על פרעה <coughs> שאמרו הלל וליל אכילת פסחים מדרש תהילים כלומר לומדים מכאן שאמרו הלל כמו שאנחנו אומרים בליל הסדר הלל אמרו יגידו הלל בליל הסדר שמה על מפלת סנחריב ומחנהו וזה בא ללמד על השיר שהיה במצרים שהיה גם הלל במצרים הלל המצרי הלל שאנחנו אומרים בליל הסדר אז השיר הראשון הוא בעצם הלל שכתוב בספר תהילים ומופיע בספר ישעיהו ובספר ישעיהו שזה אנחנו מדברים מיציאת מצרים עד הקמת בית ראשון זה 480 שנה כמו שכתוב במלאכים א' פרק ו' פסוק א', זה 480 שנה, מהקמת בית ראשון עד מפלגת סנחריב. <coughs> נגיד גלות, uh, גלות ישראל הייתה בשנה השישית של סנחריב, זה היה בשנה ה-14, שנה השישית של סנחריב זה, זה 133-134 שנה לפני החורבן, זה, בית ראשון זה 410 שנה, אז, uh, אז נפחית מזה, נפחית מזה שמונה, אני יודע, מ-25 שנה לפני החורבן, בסדר, עוד נוסיף, נוסיף עוד 410 פחות, פחות, עוד 300 שנה נוסיף, בערך. מיציאת מצרים עד המפל של סנחריב, אנחנו נמצאים בערך ב ב בסביבות ה-800 שנה. מיציאת מצרים עד המפל של סנחריב, אנחנו בערך 800 שנה. אחרי 800 שנה כתוב בתנ״ך שהיה שיר ביציאת מצרים. למפרע זה נלמד. מ-800 שנה, מ-זה נלמד שהייתה ביציאת מצרים הלל שהיה בסדר. הוא בא, אפשר. אבל זה מעניין, זה לא... זה שירה שכתובה לנו בתורה במפורש. אבל אנחנו יודעים שהייתה שירה. למרות שהיא לא כתובה. אז העשר שירות של חז"ל, האחרונה לא כתובה כי עוד לא הייתה, היא תהיה, הראשונה לא כתובה מפורש אלא רק רמוזה בספר ישעיהו, בא ללמד ונמצא ללמד, מפנה אותנו לכנראה לספר, לספר תהילים, להלל המצרי, השנייה מובנת, השנייה הרביעית האזינו מובן, דבורה, דוד מובנים, אלה מובנים, והשאר דברי חז"ל כאן, אז גם הראשונה, גם השלישית, עלי באר, על הבאר, גם השמינית, מזמור שחנוכת הבית לדוד, סליחה, גם החמישית, אז ידבר יהושע על השם, גם השמינית, גם התשיעית, הן לא, הן לא ברורות, יש להן תמיהות גדולות, ודבר צריך עיון גדול. כנראה שלחז"ל יש איזו הגדרה אחרת לשירות, ממה שאנחנו רגילים, ונצטרך לבאר אותה. אז כדי לבאר אותה נשתמש בגור אריה שנמצא בפרשה שלנו, מהר"ל על רש"י. לא נמצא אפליכם במקורות. רש"י אומר, אז ישיר משה ובני ישראל, שמעתי את הגור אריה הזה מפי מורי ורבי הרב עמיטל לפני כחמישים שנה הוא הראשון שגילה את עיניי על הרש"י הזה בשיחת פרשת שבוע רש"י אומר אז ישיר משה אז כשראה הנס עלה בליבו שישיר שירה וכן אז ידבר יהושע רש"י שואל את עצמו למה אז ישיר למה לא אז שר אז רש"י אומר שהמילה וכן ובית יעשה לבת, של... לבת פרעה חשב מליבו שיעשה לה אף כאן ישיר אמר לו ליבו שישיר וכן עשה ליבו אמר לו שישיר נו מה זה שליבו של אמר לו שישיר היוד הזאת היא על שם המחשבה רש"י אומר בהמשך אה, רגע אולי אולי יש לכם במקורות את הרש"י הבאתי אותו רגע? לא? לא, לא הבאתי אותו. אז רש"י אומר, ואז בהמשך רש"י אומר, למדנו שהיוד על שם המחשבה נאמרה. זהו ליישב פשוטו. אז אז ישיר זה אז שר. למה כותבים בלשון עתיד? בגלל שרוצים להכניס את היוד. מה אומר את היוד? היוד היא על שם המחשבה. הוא רצה לשיר. אומר המהר"ל, בגור אריה כאן. למה כתב זה שעלה בליבו שישיר? מה אכפת לי? הרי מבואר בה כתוב שהיה שר. הוא שר, נו. היה לכתוב אז שר משה, למה להעריך? לומר עלה בליבו שישיר וכן עשה. ויש לומר שהפועל של השירה היא בלב כי כאשר יגיע השמחה בלב הצדיקים עולה בליבם השירה ואין לך ספק כי בכל לב היו שורים עם כל הרצון עם כל הפנימיות ולכך כתיב אז ישיר שהעולה בליבם לומר שירה כלומר שהגיע בליבם השמחה מן הנס ולא שהיו מכריחים עצמם אל השירה על ידי שכלם, כאדם שהוא מכריח עצמו לדבר, שאם כן לא היה שירה בשמחה. אבל השירה שהיא בשמחה, מתחילה מתחדש לו שמחה גדולה בלב, ומזה עלה בליבו שישיר. <coughs> פירוש לפירושו. יש זמרים. יש זמרים. מפרנסים, עושים כסף טוב, יש לו קול יפה. מוציא תקליט דיסקים, שירי, מצעדים. כשהוא <coughs> שר, מה יש לו בפנים? זה המקצוע שלו. יש אחד ששמח, יש אחד שלא שמח. יש uh, בדרנים. <coughs> הוא הצ... יכול לעשות הצגה, להצחיק את כולם. הוא יודע את הטכניקה איך להצחיק את כולם, הוא למד את הטכניקה, אבל בפנים הוא היכולת עצוב מאוד. <coughs> הוא לא תמיד קשור, הפנימיות והחיצוניות היא לא תמיד קשורה. אדם יכול לשיר, וליבו בא לאימו. לא יכול לשיר, הראש שלו לא מרחף בדברים אחרים בכלל. הוא לא שמח, הוא מערער בדברים אחרים בכלל. זה לא תמיד הולך ביחד. יש אנשים שהם שמחים בפנים, ובחוץ הם לא שרים, הם לא מביעים את הרגשות שלהם. בפנים הם שמחים, אבל בחוץ, פרצוף פוקר. אבל הוא בפנים הוא שמח. יש אנשים כאלה. יש אנשים שהם גם שמחים בפנים וגם זה יוצא החוצה. יש גם כאלה. עם ישראל כששר את שירת הים היה במצב של שמחה. והשמחה הבשילה עד כדי כך שעם ישראל שר. הייתה פנימיות שמחה שהתבטאה בחיצוניות שמחה. אז חשוב לי עכשיו לשמוע שאז ישיר, שעלה בליבו שישיר. מדובר כאן על שירה שהיא שמחה. ושני הדברים התלכדו, הלב, הרצון, יחד עם המעשה, יחד עם הטכניקה. זה שלב ראשון להבין מה זאת שירה. שלב שני, כלומר, השירה מבטאת שמחה, זה לא השירה הטכנית, היא מבטאת שמחה. שירה היא ביטוי של שמחה. דבר שני, מתי אדם שמח? המר"ן מדבר על זה הרבה פעמים, כשאדם משלים משהו. אדם הצליח ל... לעבור את הטסט שלו בנהיגה, שמח. הצליח לעבור בחינה ברבנות, שמח, חיפש את בת זוגו, נפגש, עוד נפגש, עוד נפגש, בסוף מצא את בת זוגו, השלים את המשימה, הוא שמח. שמחה מגיעה משלימות, מהשלמה. זה אחת מהסיבות הבולטות לשמחה. כאשר אדם משלים, עומד במשימה, הוא שמח. על פי שתי ההנחות האלה אני רוצה להסביר את השירות של חז"ל, את עשר השירות. השירות של חז"ל מבטאות שמחה על השלמה של תהליך. יש בתנ״ך בספר תהילים 150 פרקים של שירה, נכון. אבל יש רק פרק אחד שהוא השלמה של תהליך. זה פרק ל', תכף נראה איזה תהליך, בניית בית המקדש. יש תהליכים בתנ״ך שמתרחשים ומתקדמים. בסיומו של התהליך ישנה שירה. השירה הזאת מבטאת את השלמתו של התהליך. השמחה שישנה בעולם על השלמת התהליך. השירה היא לא שירה חיצונית, היא שירה של שמחה, שירה פנימית. השמחה היא על השלמה, והשלמה הוא תהליך שמופיע בתנ״ך. נתחיל עכשיו לעבור שירה שירה. הראשונה שנאמרה במצרים שנאמר השיר יהיה לכם כדי להתקדש חג עכשיו רק שנייה השירה היא לא צריכה אז אם היינו הולכים מקודם לפי הנחות השאלות ששאלנו מקודם אנחנו הנחנו ששירה צריכה להיות עם קצב עם מקבילה עם מקבילות עם מילים מיוחדות כתובה בתנ״ך כשירה הרבה פסוקים זה נכון, אבל השירה של חז"ל היא עכשיו עם משהו אחר. השירה של חז"ל, העשר שירות, הם עשר שירות של, זה בחינה אחרת. זה גדר אחר. זה גדר של השלמה, של שמחה על השלמת תהליך. נתחיל. הראשונה שנאמרה במצרים, וגם השנייה היא נאמרה על הים. בואו נתחיל עם השנייה שנאמרה על הים. פשוט, גמרו. עברו את הים, המצרים טבעו. אומרים שירה, כן? אשיר על אדוני כי גאו גאה, סוס ורחובו, רמה וים. יש אנשים שלא אוהבים את, ה... את הסיום של הפסוק הזה. למה צריכים לשמוח? מתחילים בשירה דווקא על סוס ורחובו, רמה וים, לא על זה שניצלנו. אבל זה עוד נושא אחר שלא עכשיו המקום לפתוח אותו. אבל יש לנו כאן המהר"ל בגבורות השם, סוף פרק מ', המהר"ל מתייחס לשירת הים, מתייח, מתייחס לבקיעת הים, אני לא יכול עכשיו להעריך, זה מהר"ל שצריך לתת עליו שעה שלמה, אבל העיקרון של המהר"ל הוא שיציאת מצרים נעשתה בשני שלבים, שלב הראשון שזה מכת בכורות, שזה מכה פרטית למצרים, והשלב השני הוא השלב הכללי של בקיעת ים סוף, שזה לא רק הטבעת המצרים, אלא נבקעו כל מימות שבעולם. כל המימות שבעולם נבקעו והכוונה היא שכל החומר בעולם קיבל זעזוע כשעם ישראל יצא ממצרים זה לא רק כשעם ישראל יוצא לחירות זה אומר שעם ישראל העם הקדוש נמצא בעולם ועכשיו כל העולם יהיה קשור ותלוי ומושפע מעם ישראל לכן כל החומר בעולם נבקע אז יש שני שלבים ביציאת מצרים שלב ראשון וליל הסדר זה שלב של סיום כל הגלות במצרים של המכות למצרים של מכת בכורות זה השלב הראשון מסתיים מסתיימות 210 שנות שיעבוד ירידה למצרים מסתיימות 400 שנה מלידת יצחק שלידוע תדע כי גר יהיה זערך בעץ הלום ועבדו ומינו אותם 400 שנה זה תהליך ראשון אז יש שירה היא לא כתובה לא נורא כתובה בספר ישעיהו, יבוא עוד 800 שנה יכתבו שהייתה שם שירה, זה לא, חז"ל לא באים להגיד לנו שהשירה הזאת כתובה בתורה, הם באים להגיד לנו שיש שירה, שהייתה שירה, אתה לא רואה אותה כתובה, לא נורא, לא, לא, כתוב בספר תהילים, הליל המצרי, זה סיום תהליך, לא התחייבתי לך שכל השירות יהיו כתובות, לא, הן לא כתובות כולן כפשוטן, כשירה, לא, זאת לא כתובה, היא כתובה בספר, תגיע לספר ישעיהו, תראה שהייתה שירה, השנייה היא כן כתובה, שירת הים, שלב הכללי של יציאת מצרים, השלב שבו כל מימות שבעולם נבקעים, זה השלב השני, שלב של תהליך, סיום של תהליך, יש שירה. השלישית שנאמרה על הבאר, מה זה על הבאר? חז"ל אומרים לנו שמדובר, הבאר, חז"ל שואלים את השאלה על זה, אומרים מה פתאום על הבאר עכשיו? זה על פרשת חוקת. פרשת חוקת עומדים להיכנס לארץ ישראל עכשיו. הבר ניתנה להם בתחילת ארבעים שנה. מה עכשיו נזכרו לשיר? מה אומרים חז"ל מישהו זוכר? מה רש"י מביא שם? מה? ש? כן, אבל הם אומרים עוד משהו על זה. נחלי ארנון, אשל ארנון, מה היה שמה? הם עוברים את הארנון עכשיו, האמורים, התחבאו שם הרי, רצו לעשות להם מערב, להרוג את כולם כשהם ירדו ויעלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חיבר את שני הצדדים, סגר על האמוריים, מחץ אותם, ואז עוד פעם. ואז ראו את כל הזה והבאר גילתה. הבאר ילדה וגילתה את כל החלקי האמוריים ולכן היא כתובה כאן עכשיו. הייתה צריכה להיות בעצם כתובה לפני 40 שנה. מה זה הנקודה הזאת? יש כאן מעבר של ארנון. המעבר של הארנון זה הכניסה לארץ ישראל זה הכניסה עכשיו לארץ סיחון ואוג עמון, מואב ובני עמון אינם ניתנים לעם ישראל לא תצורם, אל תתגר בם לא ניתנים לעם ישראל סיחון ואוג כן, סיחון ואוג ניתנים לעם ישראל נכנסים עכשיו לארץ ישראל מה ההבדל בין ארץ ישראל הליכה במדבר לבין הכניסה לארץ ישראל במדבר היו הולכים עם ניסים גלויים, עם באר, מענייני כבוד, עם מן, נכנסים לארץ ישראל, נסים לתוך הטבע, השגחה בתוך הטבע. <coughs> איפה נקודת המעבר? נחל <coughs> ארנון. מה נקודת המעבר? הבאר מראה את נקודת המעבר. מסתיים עכשיו, מסתיים תהליך ההליכה של 40 שנה במדבר, נכנסים לארץ ישראל, השילוב הזה של שניהם, לכן זה לא צריך להיות שירה כל כך ארוכה, זה לא הנקודה של ה היופי ה הפיוטי של השירה, זה לא המודד, זה לא הנושא, הנושא הוא סיום תהליך, שמחה על סיום תהליך, נכנסים עכשיו לארץ ישראל, הלכנו במדבר, עכשיו אנחנו נכנסים לארץ ישראל, יש לנו כאן שירה חמישית נשאיר את החמישית נדבר עליה אחרת אה', סליחה הרביעית שאמר משה שאני אומר אי ככה לא משה יכתוב דברי השירה הזאת آه. עכשיו אנחנו מגיעים שירת האזינו היא שירת סיום התורה זאת שירת האזינו הש... התורה מסתיימת יש שירת האזינו שירת האזינו היא שירת, סי... שירת סיום התורה אנחנו נראה איך נוכיח את היסוד הזה גם בשאר מקומות אבל כבר הספקנו להראות כבר בארבעה מקומות זה שירת סיום התורה אז מה שירת האזינו? שירת האזינו היא מבטאת את כל התורה כולה היא הסיום של כל התורה אז שאומרים <coughs> כתבו לכם את השירה כתבו את האזינו אבל כתבו את האזינו כמייצגת את כל התורה את כל התהליך של התורה יש כאן שילוב של שני הדברים של שירת תאזינו עם כל התורה כולה שירה אי אפשר לכתוב תמנע את הפילגש תמנע את הפילגש זה פסוק מאוד חשוב צריכים לדרוש אותו ללמוד אותו אבל הוא לא השירה של סיום התורה כל פסוק בתורה הוא קדוש אבל כאן דובר על השירה של סיום התורה תהליך נתינת התורה לעם ישראל התורה הולכת להסתיים עכשיו יש שירה עכשיו בסוף זהו עכשיו פרשה אחרונה זה הברכה של משה רבנו והסתלקות משה רבנו זה סיום התורה סיום התורה זה, זאת השירה, השמחה של סיום התורה, איך השירה קשורה, מה, זה בסדר, גאולה, מה ישראל עשה, זה עוד נושא לדון עליו, איך זה, משת, איך זה משתלב, אבל זאת שירת סיום התורה, לכן שאומרים לכם כתבו את השירה הזאת, מתכוונים לכתוב את השירה, אבל שירת האזינו מייצגת את כל התורה כולה, כי הסיום של כל התורה אז ממילא זה אומר כתוב ספר תורה שלם. זה השילוב של שני הדברים. השירה הפרטית הזאת, שירת האזינו, שהיא לא פרטית בכלל, אלא היא סיום של תהליך, ממילא היא יכולה לדבר על התורה כולה. ממילא אני יכול לכלול בתוך כתבו לכם את השירה הזאת, את כתיבת כל התורה כולה. זה היסוד שרציתי להגיד לגבי מצוות כתיבת ספר תורה. ועכשיו אני אביא כמה מקורות לזה, ואחרי זה נמשיך עם השירות האחרות. כמה מקורות מאוד מעניינים, מה העניין הזה? מניין לומדים ברכת התורה? ירושלמי. מה כתיב לפניה? כי שם ה' יקרא והוא גודל אלוהינו. ירושלמי אומר. צריכת ברכות פרק ז'. איפה כתוב כי שם ה' יקרא ואומר? זה תחילת פרשת האזינו. כי שם השם יקרא, כל התורה כולה שמות של הקדוש ברוך הוא. כי שם השם יקרא, עבו גודל עירנו, תיתנו ברכה, ברכת התורה. מה זה קשור? זה שירת האזינו. אבל שירת האזינו היא כנגד כל התורה כולה, היא סיום כל התורה כולה. אז זה יכול ללמוד ברכת התורה משירת האזינו. כי שירת האזינו היא השלמת כל התורה כולה, היא מייצגת את כל התורה כולה. אז יכול ללמוד ברכת התורה משירת האזינו. וענתה השירה הזאת לפניו לעד כי לא תשכח מפי זרעו. כך כתוב קראנו פרשת וילך. אומר רש"י וענתה השירה הזאת לפניו לעד שהתריתי בו בתוכה על כל המוצאות אותן התריתי כי לא תשכח מפי זרעו רש"י הרי זו הבטחה לישראל שאין תורה משתכחת מזרעם לגמרי. סליחה? הרי זו הבטחה לישראל שאין תורה משתכחת מזרעם לגמרי. גמרא בשבת, תניא רבי שמי בן יוחאי אומר, חס ושלום שתשכח תורה מישראל. שנאמר כי לא תשכח מפי זרעו. מה שהביא את רשב"י. סליחה? כתוב שהשירה לא תשכח מפי זרעו. לא כתוב שהתורה לא תשכח מפי זרעו. זה לא כתוב. אבל היא גופה, שירת האזינו היא כנגד כל התורה כולה, היא סיום של כל התורה כולה, היא מייצגת את כל התורה כולה. אז כשאתה אומר שהשירה לא תשכח מפי זרעו, אתה אומר גם כן שהתורה לא תשכח מפי זרעו. מה היה השיר של יום של מוסף של שבת? מישהו יודע? סליחה? שירת האזינו. כל שבת, עזיב לך, שירת האזינו מתחלקת נכון? כמו שאמרת, בעזיב לך זה כדורגמר מסכת ראש שנה, עזיב לך זה ראשי העליות, האזינו, זה ה ההי, זכור ימות עולם זה הזין וכן הלאה, עזיב לך, ככה מתחלק כל שבת, שש, שש שבתות ברצף היו חוזרים על שירת האזינו. מה הקשר לשבת? מתי ניתנה תורה? בשבת. הגמרא במסכת שבת אומרת שכולם מסכימים שהתורה ניתנה בשבת. אז שירת תאזינו, שקשורה לכל התורה כולה, זה השיר של יום של שבת. השירה, התורה ניתנה בשבת, כולם מסכימים שהתורה ניתנה בשבת. הגמרא במסכת שבת אומרת שיש מחלוקת רבי יוסי ורבנן. מתי ניתנה התורה בו בסיוון או בזין בסיוון, אבל כולם מסכימים שהתורה ניתנה בשבת. שאלה, מתי הגיעו להר סיני, למדבר סיני, להר סיני. אז שירת האזינו, תורה ניתנה בשבת, ושירת האזינו, היא השיר של יום, כי זה קשור בכל התורה כולה, ותורה ניתנה בשבת. אנחנו רואים כאן הרבה דברים בחז"ל, בפרשנים, ובפסוק שלנו, במצווה שלנו, כתבו לכם את השירה הזאת, כתבו את שירת האזינו שהיא המייצגת של כל התורה כולה, שהסיום של כל התורה כולה, שהשמחה על כל התורה כולה, שהיא מבטאת את כל התורה כולה, ממילא כתבו לכם את השירה הזאת, זה כתבו לכם את ספר התורה. תוספות <tost> מגילה, שואלים את uh, המלאך בא ליהושע כשהם נלחמים על האי, מסכת מגילה, שואל אותו המלאך, שואל אותו יהושע, על מה באת? אומר לו, אתה באתי. מזמין מה מסכת מגילה, שהייתה התלבטות שם. <coughs> יהושע, לא היה ברור לו על איזה חטא הוא בא. על זה שביטלו תורה? או על ביטול פרו ורבו? היו שתי אפשרויות שם, על מה הוא בא. הוא לקח את החיילים ל... מערב שמה והיה אפשר ללמוד תורה והיה אפשר פרו ורבו באותו לילה והוא ביטל אותם אז הוא שואל אותו על מה באת הוא אומר לו אתה באתי אתה באתי זה על לימוד תורה אומר תוספות בשם הרי פירוש על תלמוד תורה באתי דכתיב בי ואתה כתבו לכם את השירה הזאת ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, בדיוק הפסוק שלנו, על כל התורה, זה ביטול תורה, לא ביטלו את פרשת האזינו שמה, ביטלו תורה, לא למדו תורה, על ביטול תורה, אז פרשת האזינו מייצגת את כל התורה כולה, סיום של כל התורה כולה, שמחה על סיום של כל התורה כולה, שירה, ולכן אפשר ללמוד מלעתה כתבו לכם את השירה הזאת. נמשיך. השישית, שאמרה דבורה וברק. וברק. שמר ותשע דבורה וברק בן אבינועם כמה זמן אנחנו מדברים כבר? צריכים לסיים נכון? אז עכשיו אבל אנחנו צריכים לסיים גם את הזה אז נעשה את זה בקצרה יותר ותשע דבורה וברק בן אבינועם השירה הזאת יבין מלך כנען שזאת המלחמה שהייתה הוא היה הוא שונה משאר השופטים עתניאל בן כנעז לחם נגד קושר נרשתיים, מלך ארם נהריים. גדעון נלחם נגד מדיין. שמשון נגד פלישתים. אה, יפתח נגד בני עמון. ברק ודבורה נלחמים נגד יבין מלך כנען. זה לא אויב חיצוני. זה יבין מלך כנען. מלך חצור. כיבוש ארץ ישראל עוד לא הושלם. במלחמה נגד יבין מלך כנען בעצם הושלם התהליך של כיבוש ארץ ישראל שהתחיל בספר יהושע ומסתיים עכשיו בניצחון על יבין מלך כנען עד שמחריטים אותו. אז זה סיום הכיבוש של ארץ ישראל. ככה מביא גם בהקדמה של דעת מקרא. לפרקים של של ברק ודבורה שזה הסיום של כיבוש ארץ ישראל אז יש שירה ועכשיו אנחנו מבינים השביעית דוד והדבר דוד דברי השירה הזאת והוא הצילו אותו מקווה מקו שאול זה מלכות ישראל יש מלך בעם ישראל זה תהליך ארוך מאוד שלוש מצוות ניצבו לסבכ נכנסתם לארץ להעמיד להם מלך ולהכריז לראש המלך ולהבנות את בית הבחירה להעמיד להם מלך. ההליך הזה לקח, כמה שאני זוכר, 393 שנה אחרי הכניסה לארץ. אתם עושים את החשבון, אני לא אעשה לכם עכשיו את החשבון, אבל זה 393 שנה אחרי הכניסה לארץ. היה צריך להביא, לעבור, ואנחנו לא עכשיו נפתח את הנושא, היה צריך לעבור את כל ספר שופטים כדי להגיע להקמת מלכות בישראל. זה תהליך ארוך. הלכה שאול, הלך שנתיים שלוש. שתיים וחצי, שלוש, ואחרי זה הגיע דוד, וביום הציל אותו, מגיע התהליך העצום הזה, הארוך, של 393 שנה, אחרי הכניסה לארץ, הגיע לסיומו, לידי מלכות בית דוד, אז יש שירה, קמת מלכות בית דוד, מספר תשע, מספר שמונה, מזמור השיר חנוכת הבית לדוד, עכשיו אנחנו מבינים, קמת בית המקדש, קראנו היום, בפרשה. שירת הים. נו, שירת הים, יפה מאוד. מה זה שירת הים? הייתי שואל את כולם כאן. אם אנחנו היינו צריכים לכתוב את שירת הים. לא עם ישראל היה כותב. אנחנו היינו כותבים, בנושא עולם, תודה רבה שהצלת אותנו. היינו עושים שירה מזה. אחרי זה היו באים ואומרים לנו, לא תשמעו, גם המצרים טבעו בים, והשם עשה בהם נקמה. היינו אומרים, בסדר, טוב? נוסיף את זה גם כן. פרק ב'. אבל מה יש סופר? תביאו ותיתנו מעל נחלתך, מכון לשבתך פעלת אדוני, מקדש אדוני קונו ידיך. לא מספיק, עוברים שם בים, עוברים בים, מה כולם חושבים כשעוברים את הים? אה ברוך השם ניצלנו מהמצרים, הקדוש ברוך הוא קרא לנו את הים, אחרי זה הים נסגר על המצרים, וואי ברוך השם, תבוא המצרים. עוד 480 שנה יקום בית המקדש. ייקח 480 שנה. זה תהליך. תהליך הזה יש הקמת מונדש. לכן בחרו חז"ל את השירה השמינית, דווקא את הפרק הזה מתהילים. כל פרקי תהילים, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם יפים, כולם שירות. שירות כן, כולם שירות. אבל השירה של חז"ל כאן זה שירה אחרת, זה שירה של השלמת תהליכים, של שמחה על השלמת תהליכים, שמחה על בניין בית המקדש. הגיע, הגיע לידי סיומו התהליך הארוך שהתחיל לפני 480 שנה ביציאת מצרים. יפה, אז יש שירה, זה דווקא פרק ל', זה לא הפרק הכי, כמו שאמרנו מקודם, זה יש כאלה הרבה פרקים, אבל זה הפרק של הקמת בית המקדש. ועשירית, או... <coughs> הסירית זה גאולת עולמים, הסירית זה שיר, זה לא שירה. הסירית זה כל התהליך העולמי של כל הגלויות שהיו לנו, וכל החורבנות שהיו לנו, וכל ה... מה שעברנו כל השואה, והקמת המדינה, והמלחמה עכשיו, ומלחמות האחרות, כל התהליכים הארוכים האלה עד להקמת, עד לגאולה שלמה, זה כבר שיר חדש, זה כבר, זה לא כל הגלים, זה נקרא שירה, זה עלייה וירידה, עלייה וירידה, לא, לא, ה, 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 מה שעשיתי עכשיו זה לא נכון, זה ככה, זה, זה הצורה הנכונה של ה... זה, זה עליות וירידות, אבל במגמה של עלייה, אבל זה כבר גאולת עולמים, אז גאולת עולמים זה השירה זה השיר חדש, זה סיום כל התהליך של כל העולם, ששת אלפים שנה, כמה שזה יהיה. ונשאר לנו השירה של יהושע, אז ידבר יהושע על השם יום ט' השם, מורי שירה של יהושע היא שירה מעניינת. יהושע נמצא בבעיה. כשמשה בנו מת הוא צריך להיכנס ל... לנעליים הגדולות של משה רבנו. להיכנס לנעליים של משה רבנו זה דבר קשה מאוד. כל אחד, כל מי שעוסק בניהול או מורה. מלחמת יום כיפור, אני הייתי, הייתי כאן בשנה, תחילת שנה ג', הייתי רק יומיים ראשונים, הייתי שליח ציבור בגולן, איזה... השתחררנו משם, ולא היה, לא... לא לחמתי אז uh, היו כאן uh, עשרה תלמידים ואברכים מישיבת הר עציון כשהלכנו לישיבת אור עציון ששם כל הרמים גויסו לא היה להם רמים בכלל כולם גויסו למלחמה והלכנו למלא מקום שם אני הייתי בחור בשיעור uh, ג' תחילת שיעור ג' הידע שלי ב... <coughs> בהוראה ב... הייתי, כן, הידע, הייתי אולי מדריך קצת בבני עקיבא לפני כן, אבל הידע בהוראה שאף לאפס, והייתי צריך להיות שם רם, ומיד כשנכנסתי לכיתה, זה היה שישית, השישית, אתם יודעים, הם כבר לא, הדורות משתנים, אבל אני אומר לכם מהדור אז, אז הדור אז, החמשושים מה שנקרא, הם היו עוד ככה, עוד כאלה שקטים ותמימים, השביעיסטים והשמיניסטים, הם כבר התכוננו לבגרות, בשישית הם כבר לא היו חמשושים ואין להם עוד בגרות אז הם היו, הם ידעו לתפוס את הממלא מקום שהגיע ו, ולנסות לטפל בו אז, אז הדבר הראשון שהם אמרו כל פעם שהייתי עושה משהו אבל, אבל הרם ההוא לא עשה ככה, הייתי צריך להיכנס לנעליים של הרם ההוא שמגויס ולוחם במלחמת יום כיפור אתה צריך להשוות, אתה, אתה, הם משווים אותך קודם, עד שלימדתי אותם שהיה לי הדרכה ברוך השם ואחרי חודש, חודש וחצי זה התחיל להסתדר והייתה <laughs> לי הדרכה של יועצת חינוכית ושמעתם על שיטת שפר אז בילה שפר הייתה כאן גרה באלון <laughs> שבות כאן אז יוחנן שפר היה מקביל שלי ובעלה היה מקביל שלי בשישית אז הוא אמר, אני סיפרתי לו את כל הצרות שיש לי, הוא אומר, דבר עם אשתי. אז דיברתי עם אשתו, ואז הסבירה לי את ה... כמה דברים מה לעשות, וסייעתא דשמיא הצלחתי ליישם אותם, ובאמת הכיתה נרגעה, הייתי ארבעה חודשים שם. אז להיכנס לנעליים של אנשים גדולים, זה <coughs> דבר קשה מאוד. מיד משווים אותך. יהושע צריך להיכנס לנעליים של משה רבנו, מיד כולם משווים. משה רבנו, עשר מכות, הוציא אותנו ממצרים, נתנו לנו את התורה, מגיע מישהו, נחמד, יהושע הוא בסדר, אבל בכל זאת, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, לא פשוט. הוא צריך להנהג את עם ישראל, משה רבנו נפטר, זיכרונו לברכה. עכשיו צריך מנהיל עם ישראל. אז יהושע עומד בפני בעיה קשה ויהושע זוכה בסייעתא דשמיא כי משה רבנו סמך את ידיו עליו והקדוש הוא רוצה שהוא יצליח ועוזר לו ויש תהליך בספר יהושע והתהליך הזה מי שקורא את הספר רואה את ההתפתחות ואנחנו לא נעשה את זה עכשיו אבל אתם תעשו את זה בעצמכם אם יעלה הרצון לפניכם אתם תראו איך הוא קורא את, את הירדן ואז אנשים רואים, רגע, יש כאן עסק עם מישהו רציני, הוא קרע את הירדן, כמו משה רבנו, ואז הוא עושה מלחמות, והוא כובש את, והוא כובש את ארץ ישראל, ומשה רבנו לא עשה את זה. ואז יש מלחמה, ויהושע מעמיד את השמש. טוב, זה כבר... חז"ל לא אומרים שגם משה רבנו העמיד את השמש. חז"ל אומרים ששלושה העמידו את השמש, מי השלישי? מי? נקדימון בן גוריון, נכון? הוא השלישי, עמדה לו השמש, זה בית שני, אבל משה רבנו גם המיט שמש. אבל היחיד שכתוב עליו במפורש בתנ״ך שהמיט את השמש, זה יהושע. זה היחיד שכתוב בתנ״ך. למרות שגם משה רבנו, חז"ל אומרים שהוא המיט את השמש. אז יהושע עכשיו מעמיד את השמש. אז השירה הזאת, וחז"ל אומרים, אני אקרא לכם אולי את ה... יהושע היה קשור מאוד לאיזה ספר אתם יודעים? מי שיודע לאיזה ספר יהושע היה מאוד מאוד קשוב יהושע נראה אם זה אם... מה זה ספר הישר? הלא היא כתובה על ספר הישר יהושע כשהוא עומד הוא מעמיד גלגל חמה ולבנה אמר בישומעון בן יוחאי ספר משנה תורה היה סגנון ליהושע, זה היה הדגל שלו, סגנון זה דגל, לא מה שקוראים היום סגנון. סגנון ליהושע. בשעה שנגלה עליו הקדוש ברוך הוא מצוא יושב, וספר משנה תורה בידו. יהושע היה מעיין הרבה בספר, ולומד הרבה מספר דברים. יש על זה, לא עכשיו עכשיו לדבר, כי אנחנו מסיימים כבר, אבל יהושע קשור לספר דברים. זה ספר של ארץ ישראל, זה ספר של הכיבושים, זה ספר של מלכות, ספר של הנהגת עם ישראל בארץ ישראל. אמר לו חזק יהושע, אמץ יהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, נטלו והראה אותו על גלגל החמה, את ספר דברים. אמר לו כשם שלא דוממתי מזה, אף אתה דום מלפני, מיד וידום השמש וירח חמד. כך אומרים חז"ל, יהושע העמיד את השמש. רק כשיהושע העמיד את השמש, יש לנו כאן מהלך שלם של התקדמות ועלייה של יהושע של תפיסת מקומו של משה רבנו כמנהיג של עם ישראל בזכות עצמו זה היה סיום התהליך ולכן יש שירה והשירה הזאת כמו שאמרנו היא לא עם הרבה לא צריך הרבה פסוקים לא צריך הרבה תקבולות לא צריך אה, שני טורים לא צריך זה שירה של סיום תהליך אז זה המגדיר וזאת ההגדרה של איזה, <coughs> של איזה השירות של חז"ל. אם אנחנו מסכמים מה שדיברנו היום אז התחלנו עם... התחלנו עם המצוות כתיבת ספר תורה ראינו את הדרשה של חז"ל עתה כתבו לכם את השירה הזאת למדה את נסל ועתה כתבו לכם את השירה הזאת מכאן לומדים חז"ל את מצוות כתיבת ספר תורה הבאנו את, איך לומדים את השירה הזאת מהשירה שאם זה האזינו איך לומדים את כל התורה לבין שיטת הרמב״ם, זאת אומרת שפרשיות פרשיות, לא כותבים פרשיות פרשיות, העלינו את השאלות שהאחרונים, הרבה תמיהות שיש על השיטה הזאת, מקבלות מקבלו תשובות אבל העלינו בשביל שנבין את העיקרון, לבין שיטת האשכול, שסובר שזאת העדות וזה מאיר ועל הספר עצמו, מעיד על הספר עצמו, זאת שיטת ה... אשכול הבאנו, הבא�, הבאנו את שיטת תערוך השולחן סובר שהשירה זה התורה ויש מקומות שבהם התורה נקראת שירה הבאנו אפשרות שזו דרשה מקובלת ואז הצענו הצעה שהשירה פתחנו את הדיון על הנושא של עשר השירות של חז"ל ראינו את התמיהות העצומות שיש במדרש הזה במחילתא לפי פשוטה של המכילתא, תמיהות עצומות, לפי ההגדרה הרגילה של שירה, שההגדרה הרגילה של שירה היא תקבולות, צורת כתיבה, שכותבים על זה שזה שירה. אמרנו שזה לא מתאים, זה לא הולך. התקשינו גם בשירות שכתובות בתנ״ך, שהם לא נכנסו לשירות האלה, כמו בתהילים, כל מאה ארבע ימים פרקי תהילים. ולעומת זאת כל השירות שכתובות בחז"ל שהן נראות כ... שלא כולם נראות כשייכות לשירה ואז ענינו בעקבות דברי הרש"י והמהר"ל בגור אריה ששירה היא שמחה ועלה בליבו השיר, זאת השירה זאת השמחה והוספנו שהשמחה היא סיום של השלמה של דבר מסוים ואז הגדרנו שהשלמה היא שהשירה היא השלמה של תהליך, תהליך שמופיע בתנ״ך, בעקבות זה עברנו על כל עשר השירות, הראינו את התהליכים שהם מסיימים, ואז חזרנו גם לעניין של כתבו לכם את השירה הזאת, וראינו כמה וכמה מקורות, גם בחז״ל, גם בראשונים, שמקשרים את השירה של להאזינו לתורה כולה. שבוע טוב. טוב, השירה התשיעית שלי, יהושפט, היא שירה סוג ב'. חז"ל אומרים שיש ארבעה מלכים וארבעה מלכים מה שביקש זה לא ביקש זה דוד ביקש ארדוף אויביי ואסיגיהם ולא אשוב עד כלותם אמר הקדוש ברוך הוא אתה רוצה לרדוף בידיים שלך תרדוף אני נותן לך הסבא אמר אני, אני אין לי כוח ל, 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 לרדוף אחר כך להכות אותם בידיים שלי אני זה מופיע בפתיחתא של, של איכה אני ארדוף והם יכו אחד את השני אמר הקדוש ברוך הוא בסדר אני עושה לך יהושפט בא ואמר אני אין לי כוח לרדוף אלא אני אומר שירה ואתה תעשה אמר הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר תגיד שירה ואני אעשה כשנאמר עודו לה' כי עולם חסדו חזקיהו אמר אני אין לי כוח שום דבר אני שוכב על, אני שוכב על מיטתי ואתה עושה אמר הקדוש ברוך בסדר בזוהר הקדוש מופיע אני אין לי כוח לא אני אין לי כוח אלא אני אין לי זכות זה אותו דבר אבל זה הצד השני אין לי זכות כלומר יהושפט הוא המלך האחרון שהיה לו עוד זכות חזקיהו הוא כבר פסיבי לחלוטין וחז"ל יוצא שמי שמכה בידיים שלו כמו שעכשיו צה"ל מכה באויבים בידיים שלו שזו הזכות הכי גדולה שיש אנשים חושבים יש כאלה שחושבים שהזכות הגדולה יותר היא שאנחנו לא עושים שום דבר הקדוש ברוך הוא עושה את זה מהזוהר הקדוש ומהמדרש יוצא שהזכות הכי גדולה היא שהיהודים פוגעים בידיים שלהם באויבים אז אצל דוד זה הזכות הכי גדולה, אצל עשה פחות, אצל לא עוד יש לו זכות. אז הוא יכול לפחות להגיד שירה. אז השירה הזאת היא שירת אביונים. זה גם שירה, אבל זה שירה סוג ב' זה לא מהשירות האלה, זה, זה סיום תהליך. יש כאן תהליך, אבל התהליך הזה הוא תהליך דווקא של ירידה, תהליך של ירידה זה שירה שהיא לא מהשירות, ה... זה לא השירות האחרות, זה סוג אחר של שירה. אני, אני אדגיש ואני אסיים בזה שיש מקורות נוספים מהמכילתא יש כאלה שלא אומרים את השירה של יהושפט אבל מונים את שיר השירים יש, יש כמה מקומות של עשר השירות של חז"ל אני הבאתי את המכילתא אבל זה באמת ותודה רבה למי שבא ושאל אותי זה השירה שהיא שירה סוג ב' נקרא לה זה שירה של ירידה זה סיום של תהליך תהליך של עוד יש איזה שהם זכויות שאפשר להכות את האויבים פחות על ידי השירה שלנו, לא בידיים, לא לרדוף אחריהם, אבל לפחות לשיר אנחנו יכולים, אז זה סיום של התהליך הזה, שאומנם זה תהליך של ירידה, אבל עדיין זה, זאת שירה.